כנכה או כזקן או זקנה שמעסיקים את העובד הזר. הנושא הזה הוא מאוד מאוד מורכב, כי אף נכה ואף זקן ואף קשישה לא בנויים להיות מעסיקים. אבל בגלל הצורה הפורמלית שזה מוגדר, אנחנו נמצאים במצב שכל אחד מאלה שציינתי הוא המעסיק. מטבע הדברים, למעסיקים האלה יכולת ההעסקה שלהם היא מוגבלת, ההבנה שלהם בתנאים השונים היא קשה, ולזה יש מורכבות נוספת. יש פה את השילוב בין ביטוח לאומי שנותן חלק מהכסף ומעביר שהמדינה תהיה אחראית על זה, אבל זה לא נמצא על סדר היום עכשיו וזה לא לדיון היום. והשאלה ששואלים אותנו, מי מפקח? אז קודם כל צריך להבין, היחסים בין העובד לבין המעסיק, בוא נגיד בין העובד לבין הקשיש, לפחות שכר המינימום. שכר המינימום נקבע, ואז אתם פונים אלינו, פונים לביטוח לאומי, ואומרים, העובד ביקש תוספת. העובד רוצה להישאר בשבת אפילו אם לא צריך להישאר בשבת, ורוצה על זה תשלום. העובד רוצה שנקנה לו אוכל ספציפי שהוא רגיל אליו, ורוצה שאנחנו נשלם עבור המזון הזה. מי מפקח על זה? אז רבותיי, בנושאים הספציפיים האלה אין פיקוח, וגם לא צריך להיות פיקוח. זה יחסי התנהלות בין מעסיק לעובד. חלקכם עובדים במקום עבודה, ואתם באים בדרישות כאלה ואחרות, והמעסיק יכול להיענות לדרישות שלכם, ויכול לא להיענות. זאת אומרת, אפשר להגיד לעובד, לא, אתה לא תקבל את זה. אני לא נאיבי. אתם יודעים שאם תגידו את זה, בחלק מהמקרים העובד יקום וילך. ואתם מתלבטים מה יותר שווה. האם יותר שווה להיענות לדרישה הספציפית הזאת, או להחליף עובד. וכאן נכנסים שיקולים רחבים של כל אחד ואחד. מי העובד, מה רמת הקשר של העובד עם המטופל, מה האפשרויות לקבל עובד אחר, האם אני רוצה לעבור עוד פעם את כל התהליך של לחפש עובד חדש, או שאני אסתפק פה ואני אוסיף משהו, או אולי אני אנהל איתו משא ומתן. תהליך שמי שיש לו אוזן מוזיקלית יכול להבין שעברתי אותו גם באופן אישי, של התנהלות מול עובד זר. ובנושאים האלה המדינה לא מתערבת. יש איזושהי דרישה לקבוע שכר מקסימום. הדרישה הזאת היא לא התקבלה מטעמים משפטיים כאלה ואחרים שאני לא אפרט, אבל הרעיון הזה לקבוע שכר מקסימום שהעובד מעבר לזה לא יוכל לדרוש או לקבל לא קיימת. צריך לזכור שלעובד יש זכויות סוציאליות. אם הוא מועסק על ידי חברת הסיעוד, הן צריכות להיות מופרשות חודש בחודשו. החלק שהאזרח, המעסיק, מחויב בו, לא חייב להיות מופרש חודש בחודשו, אבל חייבים בסוף ההעסקה לשלם את זה. וזה לא משנה אם העובד יתפטר או העובד פוטר, הזכויות הסוציאליות האלה הן זכויות סוציאליות שמגיעות לו. נשאלה גם השאלה, מי מפקח על זה שהעובד עוזב? יש פסק דין של בית המשפט העליון שאין אפשרות לכבול את העובד למעסיק. עובד יכול לבוא, להגיד שהתנאים שלו הם לא טובים, שהוא לא יכול להסתדר, שיחס המשפחה והמטופל הם לא לטעמו, שהעבודה היא קשה, זה לא מה שהוא ציפה, ולעזוב. הדבר היחיד שאנחנו מקפידים, עובד לא יכול לעזוב יותר מ3 מעסיקים בתקופה של 2 שנים. אם הוא עוזב
היחסים בין העובד לבין המשפחה. כמובן שהזכות הזאת קיימת גם למשפחה, למעט דבר אחד, המשפחה בשלושה חודשים הראשונים לא יכולה לשחרר את העובד, אבל אחרי זה, אם משהו לא מסתדר, היא יכולה לשחרר את העובד. הפיקוח, כמו שאתם רואים, הוא פיקוח על חברות הסיעוד בנושאים המנהליים שלהם. הלשכות הפרטיות. חברות הסיעוד זה מהביטוח הלאומי, זה בכובע הקודם שלי. הלשכות הפרטיות הן הלשכות שמביאות את העובדים ארצה, הם אלה שדואגים שהעובד יגיע למשפחה או למטופל הרלוונטי, והם אמורים ללוות את העובד ואת המשפחה בתקופה של הקשר ביניהם. הם אמורים לחדש את האשרה של העובד, והם אמורים למצוא מחליף לעובד בזמן חופשה או מחלה או דברים מהסוג הזה. אני יודע שיש תלונות רבות על הלשכות הפרטיות. אנחנו קשובים לזה, ואנחנו מבקשים שיגיעו אלינו תלונות פרטניות. הציבור מאוד טוב בתלונות כלליות, הוא הרבה פחות טוב בתלונות פרטניות, מסיבות שלו. אנשים לא רוצים להלשין, לא רוצים לסבך, לא רוצים להעיד אחר כך, אבל בלי תלונות פרטניות יהיה קשה מאוד. אם אתם אומרים שחברת הלשכה הפרטית התקשרה לעובד שאצלכם ואמרה לו, בוא, יש לנו הצעה יותר טובה, תעבור לעובד אחר, למעסיק אחר, אנחנו צריכים לדעת על זה. זה לא מקובל, זה לא מתאפשר, ואנחנו רוצים להיות מעורבים. אנחנו עושים שימועים. כל מיני מעסיקים, קשישים או נכים שמתייחסים בצורה לא ראויה לעובד, עד כדי הגעה להטרדות מיניות. אנחנו עושים שימועים גם להם, אבל אנחנו בעיקר עושים שימועים לחברות מבחינת ההתנהלות הכספית שלהם, מבחינת הביקורים שלהם בבית הקשיש או הנכה, וכמובן התייחסות לתלונות שאתם מעבירים אלינו. ולכן אני קורא לכם ופונה אליכם להעביר אלינו לאגף שעוסק בפיקוח על הלשכות הפרטיות, ואנחנו נעביר את הכתובת הזאת גם בפייסבוק שלנו, ואם יש תלונות ספציפיות אנחנו נשמח להתמודד איתן. יש כסדר גודל של 100 לשכות פרטיות בגדלים שונים, באזורים שונים בארץ, ואנחנו נמצאים איתם בקשר רציף. יש לנו עובדת סוציאלית בכירה מאוד שמנחה אותם ונמצאת איתם בקשר בצד המקצועי, אבל אנחנו בהחלט מהשאלות שלכם מבינים שהממשק הזה בין חברות הסיעוד, בין הלשכות הפרטיות לביניכם הוא ממשק שדורש הרבה יותר מעקב ופיקוח, ובנושא הזה אנחנו בהחלט תלויים בכם והיינו רוצים להביא את זה לידי ביטוי. הרחבת מתן ויזות הומניטריות בתקופה הזאת, שעובדים לא יכולים להגיע, מה קורה, למה אי אפשר להתחיל? השאלה היא מה קורה בתקופת הקורונה. איך אנחנו יכולים להגדיל את מעגל העובדים? אז אני אגיד כמה וכמה דברים. תקופת הקורונה בהחלט היוותה אתגר גדול. הדבר הראשון שהודענו בתקופת הקורונה, שלכל מי שיש אשרה אנחנו מעריכים לו בצורה אוטומטית בתחום הסיעוד. דבר שני שהודענו, שכל מי שמועסק בסיעוד בצורה בלתי חוקית, אנחנו לא נעשה אכיפה בנושאים האלה. אז אם מישהו בתקופה הזאת העסיק לא חוקי, אנחנו לא עשינו אכיפה. מי שפנה ונדחה על הסף, או בית המשפט דחה את הערעור שלו, אנחנו הערכנו נכון לעכשיו את הוויזות עד ה-29.9. זאת אומרת, כל מי שמעסיק עד סוף ספטמבר, בתנאים שאני ציינתי, אין לו מה לחשוש. אתם שואלים מה יקרה אחרי ספטמבר? אנחנו, כמו שאתם רואים, הממשלה יושבת ערב ומחליטה החלטות לכאן ולכאן. אנחנו עוקבים אחרי החלטות הממשלה ואחרי ההנחיות, ובהתאם אנחנו נקבל החלטה האם אנחנו נאריך את הוויזות לעובדים הלא חוקיים גם מעבר לתקופה הזאת. זה למעשה לא ויזה, אלא זה נקרא אי אכיפה. אז האנשים האלה שיש עליהם אי אכיפה,
מצד אחד יכולים לעבוד בשקט, מצד שני, במקרים האלה ביטוח לאומי עדיין ממשיך לשלם את חלקו בנושאים האלה. דבר שני, אנחנו באמת שינינו חלק מהכללים ואפשרנו עובדים בשנה האחרונה, החלפות לחופשה, כל מיני נושאים שבדרך כלל אנחנו בהם יותר מקפידים. שחררנו את כל התנאים האלה בכדי לאפשר שוק קצת יותר פתוח. דבר נוסף, אפשרנו לכל העובדים שהיו בחופשה לחזור. חלק גדול מהם חזרו, אנחנו מדברים על מאות שכבר חזרו. נכון, יש בעיה של הבידוד. בשלב זה, בכדי לאפשר שהם יגיעו ובכדי למנוע התעסקויות נוספות, אמרנו שאת הבידוד המשפחה תספק, רק שזה לא יהיה במקום שגר בו המטופל, והעובד לא יקבל שכר עבור התקופה הזאת. אנחנו קיבלנו ביקורת משני הצדדים, מצד המשפחות למה הם צריכים לשאת בהוצאות הבידוד, ומצד נציגות העובדים למה הם לא מקבלים שכר על התקופה הזאת. שני הדברים האלה נמצאים גם הם בדיון בבג"ץ. אנחנו הרחבנו את זה לפני סדר גודל של מספר שבועות לזה שאפשר להביא עובדים חדשים. אפשר להביא עובדים חדשים. נכון להיום המדינות הן מדינות אדומות, כמו הפיליפינים או אוזבקיסטן ומדינות אחרות, הודו, שמהם באים, וזה מחייב את הבידוד. אבל יש גם מדינות ירוקות. המדינה הירוקה הראשונה שרלוונטית להבאת עובדים זה גיאורגיה. עובדים שיגיעו מגיאורגיה לא מחויבים בבידוד, אז מי שיש לו צורך ויכול דרך הלשכה הפרטית להביא עובדים מגיאורגיה, יהיה פטור מהמחויבות הזאת של בידוד. דבר נוסף, הוועדה ההומניטרית מאוד ליברלית בתקופה הזאת. אנחנו מדברים על אישור של מעבר ל-90% מהבקשות, בגלל המצב. הבעיה המרכזית זה תנאי הסף, ומי שלא עומד בתנאי הסף, שגם אותם הגמשנו. אם פעם היה מדובר על 90 יום אי העסקה, היום אנחנו יותר ליברליים גם לגבי קשישים וגם לגבי נכים, ואנחנו מגיעים לתוספת של 30-40 יום מעבר לזה, תלוי במקרים, בכדי לאפשר את התנועה הזאת. כך שבסך הכל ניסינו להרחיב את מעגל העבודה, פתחנו את השמיים לעובדים זרים בנושאים האלה, וזה שלא יהיה קל בעיניכם. אנחנו לא מכניסים הרבה מאוד אנשים שרוצים להגיע לפה. אנחנו לא מכניסים לפה יהודים שרגילים כל שנה לבוא בחגים, שיש להם פה בתים, שיש להם מקומות להיות, שיש להם משפחה. אנחנו לא מכניסים אותם, ואת עובדי הסיעוד נתנו לזה עדיפות, ועובד סיעוד שירצה להגיע ותהיה משפחה ולשכה פרטית שיביאו אותו, יוכל להיכנס ללא כל בעיה למדינת ישראל. סוגיה האחרונה בנושא של הסיעוד זה העברת הנחיות בנושא התגוננות לעובדים הזרים. הנושא של ההתגוננות בקורונה לעובדים הזרים. הנושא הזה הוא באמת נושא מורכב מאוד,